לי שהפסיה, נגדים שלי תודה, שלחו לי אותה במתנה, תנו לי שוטר בחודה, עם פלפל וגם נענה, שאני מדוג לקוסיות, לחיי הפרסיות, שאני מדוג לקוסיות, לחיי הפרסיות. מוי מרחסון, זה חיים הסרוגל. איך יש? שמי טוב תמיד עכשיו. בשבילה פתחתי חנות בתחנה, מוכר נעליים, מבטאים בסוף עונה, את הכל קונה מזון, ואת זה גפול, ואחר כך מספר שהמחיר כפול, מהשכנים כותב לזר, ככה אני מחזר, סך הכל פרסית ממזר. לא שבטת לא רוסייה, אמרו לי שהפרסייה, נתתי תודה, לדודים שלי תודה, תנו לי כתב בטומבק, עם פלפל וגם נענה, שאני מדוג לקוסיות, לחיי הפרסיות, שאני מדוג לקוסיות, לחיי הפרסיות, שאני מדוג לקוסיות. תראה איך עוד ה... ייתן את הוא לחדש עם דון גילי.